מישהו שאל אותי, תגיד לי, הכל במלחמה הזאת צריך להיות מעל הטבע? אני אומר לו, מה זאת אומרת? אני לא יודע איזה בחור אחד ישראל אמר שכל הדברים במלחמה הזאת מתחילים באות חטא. מה זאת אומרת? שים לב, המלחמה עצמה קוראים לה חרבות ברזל, נכון? טוב, נו. אבל תשים לב, החיזבאללה בצפון, חטא. החמאס בעזה, חטא. החות'ים, לא יודע איפה הם באו, בתימן, גם חטא. לא טוב, נשמע נחמד, אני אומר לו. אז אני אומר, רגע, שים לב, איך קוראים לזה של, של הצפון? חסן נסראללה, נכון? והוא שמאחורי הכל זה חמינאי, נכון? הוא אומר לי, יחיא סינואר, אני לא יודע. אז אמרתי לו, לא, יחיא זה גם חטא. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? שם המלא שלו זה יחיא אברהים חסן סינואר. זאת אומרת, גם לא קוראים חסן, שם הפרטי שלו. אז גם זה חטא. אז הוא אומר לי, טוב, אז תשמע עוד משהו. אמרתי לו, נו, מה, מי נלחם במלחמה? חיילים. ברובד הפיזי. ואני הוספתי לו, וחרדים, ברובד הרוחני. אמר לי, נכון? ומי נחטף לעזה? חטופים. מה לקחו לעזה? חטופים. והדבר המהותי עוד יותר, מתי התחילה המלחמה? ביום השמיני. שמיני עצרת. יום השמיני של חנוכה. היום החטא של חנוכה. של לא של חנוכה, סליחה, של סוכות. היום השמיני של סוכות. ועכשיו אנחנו בחנוכה. שזה בכלל, כאילו... אז אמרתי, תשמע, יש פה, לא יכול להיות, זה לא סתם. אמרתי, יש פה קשר בין האות חטא למלחמה הזאת. צריך לבדוק אותו. אז ירדתי והעמקתי וחיפשתי, באמת. באמת ראיתי דברים ממש מדהימים לגבי האות חטא. קודם כל, המהות של האות חטא. מי שילך וילמד על המהות של האות חטא, בלי קשר לעכשיו, הוא יגלה שבאות חטא, כל דבר בעולם הזה יש לו שני צדדים, יש לו טוב ויש לו רע. והמהות של האות חטא, הטוב והרע של האות חטא, זה מייצג את עצם החיים עצמם ואת כוח הבחירה. שזה ממש מעל הטבע. כאילו, השמונה זה מעל הטבע. השבע זה הצבע עצמו. שמונה זה מעל הטבע, וזה החיים עצמם והבחירה. זאת אומרת, שאם, בלי קשר עכשיו למלחמה, באופן כללי, כשאנחנו מדברים על האות חטא, אני יכול ללכת, ואם אני רוצה להגביר את הטוב שלה, ללכת לכיוון של לבחור בטוב, או אם האות חטא ללכת לכיוון של לבחור בלא טוב. בפעם הראשונה שהאות חטא מופיעה בתנ"ך כולו, זה וחושך על פני תהום. פסוק וחושך על פני תהום. זאת אומרת שהמהות הזאת, המהות האל-טבעית הזאת, זה להביא אור לתוך החושך שעל פני התהום. העולם הזה כולו נקרא עולם השקר, העולם החשוך. מי שמשקר אותך, נגיד שיקרו אותך, אז אתה הולך, אתה עם עיניים עצומות, אתה הולך עם עיניים עצומות, נצליחו לשקר, כן? אתה עם עיניים עצומות, אתה הולך... ואתה הולך בחושך, אתה ממש הולך בחושך. זה העולם הזה נקרא אלמא דשיקרא. ומה שהמטרה שלנו פה בעולם, שבאנו לפה, זה בשביל להביא אור לתוך המקום החשוך הזה, שנקרא העולם הזה. ולכן, התחלנו את העולם עם בחושך על פני תהום. ויותר מזה, כתבתי לי פה, מי שיורד לעומק של המילה חטא, אז האות חטא היא פותחת גם מילים, והזמיר כהן כותב את זה, המילים, היא מייצגת מילים של פעולות חזקות, כמו חום, חיתוך, חריצות, חוזק, וגם פן ההתקפי, כן? זה חוד, חץ, חנית, חרב, מלחמה, כן? אבל מצד שני, באותה אות, שימו לב, יש גם את הצד של החסד, של לחוס, לחמול, לחנון, חיבה, חינה, כל הדברים האלה. מה שגם השמחה והצחוק מפה, אם אתה יורד לשורשים שלהם, של שמח, יש בזה חטא, צחק, יש בזה גם חטא. בעצם, אם אנחנו נכנסים לאות חטא, ומתבוננים בה, אז יש פה שני צדדים. צד אחד, האם להיות חת מאלוקים, מחוטה מעבירות, חוטה מלשון משטח מחוטה, כן? קורונה חת, חיתוי, כן? האם מצד אחד להיות מחוטה מחטאים, וחת מהבורק, חיטת אלוקים, כאילו ירד שמיים בקיצור, או מצד שני, יש חטאים, ויש מחלוקות, שזה מחלוקות זה שורש חלק, וחטאים זה שורש חטא, חטא, כן? חטא א', אם תשימו לב, עכשיו אני כבר מדבר על המלחמה שלנו. שימו לב, לפני המלחמה, צערנו, אני לא רוצה כתרגע, אני אגיד את זה בשתי מילים, לפני המלחמה היה פה המון חטאים והמון מחלוקות. ממש, כאילו. וברגע המלחמה, פתאום, וגם לא היה פה חיטת אלוקים, כן? היה פה הפוך המרדה והתרסה מול אלוקים, לפני המלחמה. ופתאום אחרי המלחמה, נהיה פה מטורף. נהיה אחדות.
אין דבר כזה ימין, שמאל, תעני, אחדות מוחלטת. כולם מגויסים ביחד למען כולם, לעזור אחד לשני. ואז הגיע הצד החזק של החסד, של הנתינה, של האות חטא, וזה תורם לזה, חרדים תורמים ציציות ותפילין, וחילונים תורמים לחרדים, וכספים, והוגות, וכל הארץ, אנשים מארחים בבתים שלהם, ופותחים את הבתים, וחסד ונתינה, בלי הפסקה, בלי הפסקה, בלי הפסקה, בלי הפסקה, בלי הפסקה. מצד אחד, ודבר מאוד מהותי שקרה כאן, זה נפלה על כולנו חיטת אלוקים. כולם שאלו, איפה היה אלוקים? איפה היה אלוקים? והתשובה הייתה, הוא היה שם, הוא היה שם בעוטף, וכולם ראו שהוא היה שם בעוטף. שם עשרות, אם לא מאות כבר, ניסים מצולמים, מתועדים של אנשים שהיו שם וניצלו בניסי ניסים על ידי זה שהם ניקו את עצמם מעבירות, חיטאו את עצמם מעבירות ונדבקו בהשם, הפילו על עצמם חיטת אלוקים, ירד שמיים, הכירו בהשם והשם שמר עליהם והציל אותם משם. זה, ראינו את זה בחוש. מצד שני, גם ראינו את העומק של הסבל והכאב שקורה כשהקדוש ברוך הוא הסיר את השמירה עלינו. הוסרה השמירה. הוסרה השמירה, והאויבים נכנסו ועשו את כל מה שהם רצו לעשות כל הזמן. כולם שואלים למה, כל אחד יש לו את התשובות שלו, זה לא נושא עכשיו. אבל חיטת אלוהים נפלה פה על כולנו. על כולנו, וכולם פה, עם ישראל, רובו המוחלט, חזר בתשובה, חוזר בתשובה, מתחטא מהעבירות, מלשון חיטוי, מתחטא מהעבירות, מתנקה מהעבירות, נהיה פה אחדות, נהיה פה חסד, ובאמת, א' כל הניצחון הזה, ב-30 שעות לחסל, אני כבר לא יודע כמה מחבלים נכנסו לפה, 3,000, 4,000, 5,000, כבר כל פעם מספרים אחרים, אבל תכלס, חיסלו את כולם תוך 30 שעות, והם מפוזרים במקומות, זה לא נתפס בכלל, וטק, הכל התהפך. איך? בזכות האחדות, בזכות החסד, בזכות החיטוי מהחטאים, בזכות החיטת אלוקים, הכל התהפך. ואיך אמר שם איזה רב, לא זוכר את שמו, שברגע שאנחנו מגבירים את האות חטא פה, אז כל החטאים הקטנים האלה, מתימן, מחמאס, חיזבאללה, כל האלה, הם עפים. הדבר העיקרי זה שאנחנו בכוח הבחירה שלנו, עכשיו, בזמן הזה, יכולים להביא משיח. לצעוק להשם שיביא את המשיח, שינצח ונביא את המשיח לכאן, בפרט עכשיו, שזה חג חנוכה, שזה חג, חג שמונת הימים, והוא גם מתחיל בחטא ושמונה ימים, גם חטא. ויש פה כוח עצום, ואני בטוח שאנחנו נראה ניסים ונפלאות אם אנחנו נמשיך להגביר אחדות, נמשיך להגביר חסד, ונמשיך להגביר ניקיון מחטאים וחיטת אלוהים, דבקות בהשם, התקרבות להשם, אנחנו נראה פה ניסים שלא יאמנו. בעזרת השם. בהצלחה.